אני רוצה לעבור אל האחרון שישב בסבלנות, סבלנות רבה, והקשיב, והקשיב, וגם נתן, איך אומרים, First Ladies, הוא הקשיב לכל ה-First Ladies, נתן את המקום באמת בעניין הזה, והוא היוצר שמייצג כאן את היוצרים. ואני מתכוון לאליעז ראובן דנדקר. מעניין, עם דנדקר בדמות של, בספר של רחל, יש קשר לאליעז, אבל אנחנו מדברים כרגע על, בכל אופן, על יצירה. אליעז הוא סופר, כותב, מרצה, חוקר וארכיונאי בתחום הקהילה של בני ישראל מהודו, וגם עוסק בכתיבה שלו ובעשייה שלו בפוסט-טראומה הצבאית. גם עומד, גם כמו קציעה, גם לו יש הוצאה לאור. הוא הוציא 5 ספרים עד כה. מתראיין בתקשורת הישראלית והבינלאומית בכל הנושאים שדיברנו עליהם. יליד העיר אור עקיבא וצאצא לנשיאי קהילת בני ישראל מהודו עוד מהמאה ה-18. ואנחנו מתוך ספרו, אז מה הקר שלך, מסע אל הודו הנסתרת, הוא יקרא לנו בכמה וכמה, 2 קטעים. בבקשה, הסופר אליעז דנדקר, מתוך המסע אל הודו הנסתרת. כולם, ראשית כל, תודה לך על ההצגה של, של ההקדמה. אז ככה, אני אתחיל בקריאה של הקטע. אני רק אומר לפני שאצל הבני ישראל מהודו, כל הדנדקר הם צאצאים של אותה משפחה. רק אני אומר את זה ואני אמשיך. אז זה מתוך הספר השני שלי. נכנסתי כדי לתעד את בית העלמין שבעיר רב דנדה. לא היה זה מקום קטן, ואפשר היה להבחין שם במאה קברים לפחות. חלקם הגדול מנוטץ ומהם שנעלמו בעצים. עז קשורה למצבה ופרה טועה צפו במעשיי. פגשתי במקום גם בעלי מלאכה, שעבדו על הכנת מצבה חדשה, והם שמחו לשמוע שאני מישראל. תיעדתי את בית העלמין בקדחתנות, והחום החל מעיק. בעודי מפנה צמחיית פרש שהסתירה מצבות כדי לתעדן, הבחנתי בשמות משפחה רבים בין המצבות, ובעיצובים שונים ומיוחדים. בין היתר נחקקו מילות שירה, דרגות צבא, עיסוקי הנפטרים ושושולתיהם. חשפתי מצבות מתחילת המאה ה-19 ועד לימינו. היער עטף בענפיו ובשרחיו את מצבותיהם של הסובידרים, שאלו קצינים מצבא הילידים, ממשפחת בפוג'י בהורבקר בשנת 1865, ואף מצבות קדומות יותר של שמואל יעקב דנדקר, עליו שמעתי, ושל רבים ורבות אחרים. לבית העלמין היו 2 פתחים בדמות שערי מתכת, ועליהם מגן דוד צבוע תכלת. השערים היו קשורים לשני עמודים דמויי אובליסק מצרי, עשויים אבן או מעין שילוב של בטון המעורב באבנים. לאחר שעות של עבודה קדחתנית בחום, תחושת הזמן התמזגה עם זעתי. זה החלק הראשון היה, והאמת היא שאם תעביר עוד איזה, אלו המצבות בעצם מאותו בית העלמין, מצבות של משפחת בהורבקר שדיברתי עליהן. וזה בעצם, אני ערכתי מספר מסעות מחקר להודו במשך יותר מעשור כבר, במטרה לתעד את המורשת שלנו, את החיים, תיעדתי גם את הקהילות האחרות, בין אם זה יהדות קוצ'ין, הבגדדים, בני המנשה, בני אפרים, אבל התרכזתי בבני ישראל מהודו, שזו הקהילה שלי, ובעצם תיעדתי את כל בתי העלמין שהצלחתי למצוא, כל בתי הכנסת, המונומנטים, אתרי המורשת, האנשים שעדיין חיים שם. הגעתי לכפרים שבעצם המשפחה האחרונה, או האדם האחרון או האחרונה, נותרו שם ממש רגע לפני שהכל נעלם. כמו שעוד קראתי ספרים מהמאה ה-19 שנכתבו על ידי בני הקהילה, כמו הספר של קהינקר, וחוויתי את ההשראה הזאת, אז
ראיתי בעצם איזשהו המשך שהמשיך מדור לדור לדור. והמטרה שלי הייתה בעצם להביא זה קודם כל בעברית, מה שכמעט ולא קרה לפני כן, לפחות לא מתוך הקהילה, ולהביא זה בצורה רחבה ככל האפשר, בין אם זה היסטורית, תרבותית, לקחתי חלק גם בספר של אילנה שזור, אימא הודעה בישראל, הייתי על במות גם עם טובה, ואני חושב שבעצם להביא את הקול שלנו על כל גווניו, זה חלק מהדברים שמאוד חשובים לי, לכן גם הקמתי את ההוצאה לאור שהקמתי, לתת פלטפורמה כמה שיותר ליוצרים ויוצרות מיוצר הודו. לא שומעים אותך? בסדר, תמשיך בקריאה, בבקשה, אליעז. בטח. אז אני אקריא את הקטע השני. משם נסענו לבית הכנסת באליבאג. בבו טען שבדרך כלל בית הכנסת סגור בשעות האלה. אך להפתעתנו הטובה, בית הכנסת היה פתוח. המבנה היה מואר ומרשים, עמודים יוונים וקשתות מעוצבות. חלצתי את נעליי ונכנסתי פנימה, בעודי עובר בין עמודי בועז ויחין, הנמצאים בכל בית כנסת קהילתי מסורתי. החזן התפלל לבדו בנעימה בני ישראלית ייחודית, אשר שלחה אותי שנים אחורה, לימי ילדותי, בבית הכנסת הקהילתי באור עקיבא עם סבי בנימין. כשהחזן הביט בי, חייכתי אליו לשלום, והוא ביקש דרך עיניו המתפללות שנמתין. ישבתי בצד על ספסלי עץ כבדים ומוצבים ביד אומן, שנותיהם הרבות נתנו להן עדנה נדירה. ממתין לסיום התפילה, והתבוננתי בחזן. פניו נראו לי מוכרים, אפילו ציינתי בפני בבו, שהוא נראה כמו אדם ממשפחת דנדקר, משפחתי שלי. כשבבו שאל מדוע איני מצלם בינתיים, הסברתי לו שמתוך כבוד לחזן המתפלל, אמתין שיסיים, ואבקש את רשותו. החזן הקשיש סיים את התפילה בשעה 10 בדיוק. פניתי אליו, וזהיתי שמפאת גילו, שמיעתו כנראה הידרדרה. כשהבין שאני מישראל, חייך אליי. שאלתי לשמו, והוא השיב לי, ג'קוב בן אליהו ג'י. יעקב בן אליהו. כששאלתי לשם משפחתו, הוא אמר, דן דקר. ואותו חזן, מאוד, מאוד יקר, לצערי נפטר לפני שנה. זהו בגדול, זאת אומרת, ראינו כמה מהצילומים, אני צילמתי אלפי תמונות, עשיתי גם תערוכה קטנה בזמנו, אני מתכוון לפתח אותה ליותר, של צילומים מההיסטוריה של הבני ישראל, מהמסעות מחקר שלי, מהקהילה עצמה, של הדמויות עצמה, בספרים שאני מוסיף, או ספרים שאני לוקח בהם חלק, אני מנסה להכניס כמה שיותר גיוון, זוויות שונות, הספר האחרון שהוצאתי הג'אמת, עבדתי עם המאייר דב יעקב, שבאמת אייר את הדמויות בצורה... עוד מלפני קום המדינה, כאן בארץ, פשוט הוא לא מודע, לא ידוע. צריך להישמע, צריך להיוודע לקהל הרחב, גם... כגשר בין הדורות הקודמים שלנו לדורות הבאים שלנו, גם לקהל הרחב בישראל באשר הוא, וגם בכלל לעולם כולו. אז לכן אני חושב שככל שניצור יותר, ככל שנביא יותר יוצרים ויוצרות, מכל מיני גוונים מקהילות יוצאי הודו, כך ייטב, כך המסורת שלנו, הסיפורים, מה שטובה סיפרה, מה שאילנה דיברה, לקחנו יוזמות בזמנו גם להכניס את זה לתוכניות לימודים, זה עדיין לא שם, אך זה כבר התקדם מספר שלבים, כמו למשל המלידה, שלקחנו חלק בלהביא אותה לתוכניות הלימודים, אמנם עדיין כבחירה, אך אני חושב שבעשור האחרון, אפילו פחות מעשור האחרון, יש איזשהו רנסנס של קהילות יוצאי הודו בארץ במיוחד. ואני חושב שזה רק יגדל, ככל שחשפנו יותר אנשים, אז כך עוד ועוד אנשים התחילו לקחת חלק בזה, לשאול את עצמם את השאלות, ולהתחיל ליצור, בין אם זה בכתיבה, באומנות, בצילום, בין אם זה עם המשפחה עצמה. כן. קודם כל, תודה רבה, אליעז. סליחה. והייתי רוצה, אליעז, סליחה.
הייתי רוצה אולי לספר לנו גם, בכל אופן, אנחנו מקווים שאתה לא הסנונית היחידה. דיברת שיש צורך שיבצר חוג, קבוצה, פורום של יוצרים, של כותבים, שמתעדים ושיוצרים בעיקר, ואנחנו מדברים בעיקר על דור צעיר כמוך, על דור צעיר כמוך שיכול להביא גם בשפתו ובהגיעתו הישראלית, גם אל הציבור הרחב, גם אל הנוער בעניין הזה. האם יש פעילות כזאת? אני מבין שיש מאמצים, המליד הנכנס, אפילו גם אתה אומר, כמשהו לפחות ברמה של בחירה לתוכנית הלימודית. היית רוצה... כן, זה גם בוודאי, זה בוודאי גם הישג, וזה גם צעד חשוב. אבל הייתי רוצה לשמוע על פעילות של צעירים כמוך בקטע הזה, שאתם כמובילים בעניין הזה, כיוצרים, כסופרים, כמשוררים, שמובילים את הרנסנס הזה. אני חושב שבשנים האחרונות, גם עם הפעילות עם אילנה שזור, והקמת הדור החדש ליוצאי הודו בישראל, וכל הענפים שהתפתחו ממנו, בין אם במקביל, בין אם מתוכו, אז היום יש יצירות במיוחד, בוא נאמר, בדור שלי, דור שנולד בארץ, ואף גם צעירים ממני, שמתחילים באמת להביא את זה לבמה הגדולה, בוא נאמר. אני הזכרתי לצורך העניין את דב יעקב, שהוא אמן והוא גם משורר וכותב. יש עוד צעירים וצעירות שעוסקים בכך, וגם בפן שונה, לצורך העניין יש אמנים כמו אופיר הללי, שבעצם מביא, תוך כדי האומנות שלו, ביצירות שלו, מביא את הפן הזה של הזהות הבני ישראלית שלו. יש גם אמנים יוצאי קוצ'ין, הזכרנו את איריס אליה כהן, שלצערנו לא יכלה לבוא. יש גם את מידד אליהו, שהוא גם בן גילי לצורך העניין. ואני חושב שהיום וכולם, וכולם פעילים יחד כפורומים, כמתואמים, כיוצאים, לא תמיד, כיוצאים, לא. לא תמיד ביחד, חלק משתפים פעולה. אני למשל משתף פעולה עם המון יוצרים ויוצרות, חלק עצמאים יותר. אני חושב שהיות והשיח נע ומתקדם, והוא פשוט מביא יותר הזדמנויות, אז בין אם משתפים פעולה או בין אם אנשים עצמאים או עצמאיות, עדיין יש תנועה. ואני רואה זה עוד ועוד. אני רואה במיוחד את הדור הרביעי והחמישי, וגם לפעמים גם הדור השישי, שמתחילים לשאול את השאלות. אנשים שלצורך העניין, סבי שינה את שם המשפחה מדן דקר לראובן, על שם סבו שלו. אז אני החזרתי זה רשמית, וראיתי עוד קרובי משפחה שמחזירים את השמות, וגם אנשים ש... לא מחזירים רשמית את השמות שלהם, עדיין פתאום משתמשים בשמות המשפחה המקוריים. אנשים רוצים להחזיר את המסורת ואת הקשר הזה לתרבות העתיקה שלנו, ולחדש אותה, ולפתח אותה, ולהביא את הקול שלהם ושלהן. וזו בעצם קהילה. קהילה היא קהילה שחיה, שמתפתחת, שיש את הגשר לעבר, אך היא מתקדמת לעבר העתיד. והיא משתנה תוך כדי ביטויים שונים ומגוונים. ואני חושב ש... קודם כל, אני מודה לך, כי עלינו, אנחנו התקשינו. ואני מתאר לעצמי שפורום כזה יקל על פעילויות כמו הפעילות שאנחנו קיימנו ופעילויות אחרות, גם במערכת בלתי פורמלית וגם במערכת פורמלית, כי לא היה קל לאתר קבוצה שתוכל לבוא במסגרת ההזדמנות הזאת שתבטא גם ספרות וגם שירה. מאוד מאוד היה חשוב לנו. ולכן המפעל שאתה מוביל, הפעילות שלך, היא מאוד מאוד חשובה, היא מאוד מאוד גדולה. האם נוצר גם קשר, יש היום התחדשות של מוזיאון התפוצות, אנו הוא נקרא. יש קשר איתו מבחינתה, לא מתעד בין היתר, מביא את הסיפור, גם יש לך קשר כלשהו איתם? אני חושב שישנה התעלמות מסוימת, עדיין, מהנושא של יהדות הודו, לא רק יהדות הודו, יהדות אפגניסטן, יהדות סין, יש עוד המון קבוצות יהודיות שונות ומגוונות שהן לא, איך נקרא לזה, במיינסטרים, מה שלימדו אותנו. אני בתור נער לא שמעתי על...
הזדמנות, אליעז, יש כאן הזדמנות משום שהמבנה של המוזיאון הוא מאפשר ניידות והתחדשות כל הזמן. הדברים לא יהיו לגמרי מקובעים, אלא בוודאי ייתנו אפשרות ותמיד תהיה איזושהי מחזוריות. ואפשר, ומאחר ובני נוער מבקרים שם, הנה עוד פלטפורמה שדרכה אפשר גם להיחשף, להיחשף לתרבות ולמורשת יהודי הודו. אם אני לא טועה, הפעם האחרונה שהייתה חשיפה מאוד גדולה במוזיאון בית התפוצות, ליהדות הודו, למעט הדגם של בית הכנסת בקוצ'ין, זה היה ב-1981, זה עוד לפני שנולדתי. יש הזדמנות, אבל אנחנו... דרך בתי הכנסת, דרך התצוגה שלהם על בתי הכנסת בעיקר. כן, לא רק, אבל... ברור. אני אומר, הכל כפי שנשים נכבדות אמרו כאן לפניי, כל מי שהייתה פה לפניי גם, וגם מי שלא יכלה לבוא, זה שאנחנו צריכים להביא את הכל שלנו, אנחנו צריכים ליזום, אנחנו צריכים להוביל לזה, גם מתוך הקהילה, וזה מה שקורה בשנים האחרונות, וכך גם המוסדות האקדמיים, המוסדות המוזיאונים וכן הלאה, כך הם יראו דרך היצירה שלנו, דרך הקול שלנו, שאנחנו מביאים את ההיסטוריה ואת התרבות שלנו למיינסטרים הישראלי, מבינים שהוא חלק מהמיינסטרים הישראלי, גם אם הוא לא דובר עליו ב-50 שנים האחרונות או ב-70 שנים האחרונות. אז דרכנו בעצם, זה יכול להשתנות. דרכנו, גם המקומות, המוסדות הגדולים, יתחילו והתחילו להביא את הסיפור הכולל יותר, שבמקרה הזה של יהדות הודו, על כל חמשת גווניה לפחות, אם לא יותר. יפה מאוד. ומה שנותר לי רק להגיד לך בהצלחה, ואנחנו בוודאי במרכז דהן, איך אומרים, נושיט יד איפה שנוכל בקטע הזה גם כדי לחשוף, כך אנחנו עושים עם כל קהילות ישראל. תודה, תודה רבה לך אליעז. אני רוצה לסיים ולהעלות את האומן, את הזמר המיוחד.